שלום לכם. בפעם הקודמת הצגתי את פונקציית החלוקה שסיבנתי בפי של n, והמטרה שלי היא להוכיח נוסחת נסיגה עבורה. הכלי שבו אשתמש לשם כך יהיה פונקציות יוצרות, אז אני מניח שזה נושא שכבר מוכר לכם. אני רוצה להזכיר את מה שראינו על פונקציות יוצרות ונוסחאות נסיגה. ראינו שאם יש לנו סדרה של מספרים, a0, a1, a2 וכן הלאה, ואם יש לה פונקציה יוצרת שהיא מנה מהצורה 1 חלקי ביטוי שהוא 1 פחות c1 כפול x, פחות c2 כפול x בריבוע וכן הלאה, אז לסדרה של המספרים יש את נוסחת הנסיגה הבאה. an שווה ל-c1 כפול an פחות 1, ועוד c2 כפול an פחות 2 וכן הלאה. כלומר, המקדמים של נוסחת הנסיגה נמצאים איכשהו בתוך המכנה של הפונקציה היוצרת. אז האתגר שלי הוא להבין את הפונקציה היוצרת של בעיית החלוקה, ונעשה את זה צעד צעד. בצעד הראשון, אני רוצה שנזכר באחת מהפונקציות היוצרות הפשוטות ביותר שגילינו, הפונקציה היוצרת של הסדרה הקבועה 1. נתתי נימוק אלגברי לכך שהפונקציה היוצרת הזו יוצאת 1 חלקי 1 פחות x. ואותו נימוק היה ניתן גם להכללה. 1 חלקי 1 פחות x בחזקת n היא התוצאה של הסכום 1 ועוד x בחזקת n ועוד x בחזקת 2n וכן הלאה. מה שאני רוצה לעשות הוא לקחת שני סכומים כאלו ולכפול אותם. לצורך הדוגמה נציב n שווה 2 ו-n שווה 3 ונכפול את שני הסכומים המתאימים. הסכומים הם אינסופיים, אבל אנחנו יודעים לטפל במכפלה של שניים כאלו. נקבל סכום אינסופי, שבו כל איבר מתקבל מכפל של איבר בסוגריים בשמאל, עם איבר בסוגריים מימין. למשל, האיבר x בחזקת 12 בתוצאה, יתקבל בשלוש דרכים שונות. על ידי כפל x ב-12 מהסוגריים השמאליים ו-1 מהסוגריים הימניים, על ידי כפל x ב-6 מכל אחד מזוגות הסוגריים, ועל ידי כפל 1 מהסוגריים השמאליים ב-x בחזקת 12 מהסוגריים הימניים. המספר 3 הזה מתאים לשלוש הדרכים שבהן אפשר להציג את המספר 12 כסכום של המספרים 2 ו-3 בלבד. זה עובד כי הסוגריים השמאליים מתאימים את כל המספרים שהם סכומים של 2 לבד, הימניים את כל המספרים שהם סכום של 3 בלבד, ואז המכפלה מתארת את כל מה שהוא סכום של מספר 1 משמאל ומספר 1 מימין. באופן כללי, המקדם של x בחזקת n, כשנפתח את המכפלה, יהיה מספר הפתרונות בשלמים אי שליליים למשוואה 2x ועוד 3y שווה n. ומה יקרה אם נוסיף עוד סוגריים למכפלה? אם למשל אני אכפול גם את הסוגריים שמתאימים ל-1 חלקי 1 פחות x ול-1 חלקי 1 פחות x ברביעית, אחרי פתיחת הסוגריים, המקדם של x בחזקת n יהיה מספר הפתרונות בשלמים אי שליליים למשוואה x ועוד 2y ועוד 3z ועוד 4w שווה n. ובאופן כללי עוד יותר, אם אני כופל את הסוגריים של כל החזקות, מ-1 עד k, המקדם של x בחזקת n יהיה כל מספר הפתרונות בשלמים של המשוואה 1 כפול x1, ועוד 2 כפול x2, וכן הלאה עד k כפול xk. עכשיו, שימו לב לנקודה הקריטית כאן. אם n קטן יותר מ-k, אז xk חייב להיות 0. למשל, אם ניקח n שווה 3 ונסתכל במשוואה עבור k שווה 4, אז x4 חייב להיות 0, כי אם הוא יהיה לפחות 1, אז הסכום באגף שמאל יהיה לפחות 4 וזה גדול מדי. וזה מוביל אותי להכללה האחרונה שאני רוצה לבצע, ותצטרכו להאמין לי שמתמטית חוקי לבצע אותה, כי אני לא אוכיח את זה פורמלית. במקום לספור את הפתרונות בשלמים של המשוואה מ-x1 עד x בחזקת k, אני אתן למשוואה לרוץ מ-x1 ועוד 2 כפול x2 וכן הלאה עד אין סוף, בלי איבר אחרון. ואספור כמה פתרונות יש למשוואה האינסופית הזו.
יהיו לה רק מספר סופי של פתרונות, כי כפי שכבר אמרנו, המקדם של xk עבור כל k שגדול מ-n יהיה חייב להיות 0. אז קיבלנו דרך להבין את המכפלה האינסופית, כש-k רץ מ-1 עד אינסוף, של 1 חלקי 1 פחות x בחזקת k. כשנפתח את המכפלה הזו, נקבל סכום של חזקות של x, כשהמקדם של החזקה ה-nית הוא בדיוק מספר הדרכים, לכתוב את n בתור סכום של המספרים 1, 2, 3 וכן הלאה, בלי חשיבות לסדר, אבל עם חזרות. המספר הזה הוא בדיוק, אבל בדיוק מספר החלוקות של n. מה שקראתי לו פי של n. במילים אחרות, מצאתי ייצוג לפונקציה היוצרת של פונקציית החלוקה בתור מכפלה של גורמים. את המכפלה הזו אני יכול להכניס למכנה, וזוכרים מה שאמרתי בהתחלה? אם יש לנו פונקציה יוצרת שהיא פונקציה רציונלית, אז מה שיש במכנה נותן לנו את המקדמים של נוסחת הנסיגה שלה. לכן, השלב הבא שלנו הוא להבין את המכפלה שהופיעה במכנה ומה מקבלים כשפותחים את הסוגריים שלה. את זה נראה בפעם הבאה. להתראות בינתיים.